שלה, תפארת ישראל, למהר"ל, פרק ו', דיבור המתחיל. וכן אותו ואת בנו, וכן באותו ואת בנו, שגם כן נתן הרמב"ן ז"ל הטעם כדי לקבוע בנו מידת הרחמנות, שלא נתאכזר עם בעלי חיים. פרק ארוך, פרק ו', ו' ז' ח'. דן בנושא למה לפי מצוות, שכמובן זה נושא אקטואלי היום ולפני 100 שנה וגם בזמן המהר"ל, אם הוא כל כך מעריך 4 פרקים. כלומר, כל היהודים ירא שמיים מסכימים שצריך מצוות, אבל למה? אבל למה לקיים מצוות? בעולם המערבי הגישות התחלפו. כמובן, בעולם המערבי לא קוראים לזה מצוות, קוראים לזה הטוב, להיות מוסרי, מילים אחרות. בתקופה הקדומה אמרו במערב הגויים כי האל ציווה, אחר כך הדת הנצרות התחילה להתפרק מסיבות שונות, בגלל שהיא לא הייתה הגיונית, אנשים נעשו הגיוניים, ב' או א', לא משנה, בגלל שלא הייתה מוסרית. אנשי הכנסייה היו מושחתים. ולכן לאט לאט זה קרס. ואז התחילה תקופה חדשה, שקוראים לה התקופה המודרנית. מודרניזם. מה זה תקופה מודרנית? כל דבר אנחנו נחליט על פי השכל. הכנסייה לא מעניינת אותנו. אם זה שכלי, טוב. אם זה לא שכלי, לא. כל דבר נבדוק על פי השכל. אז גם אנחנו היהודים הושפענו. יהודים מתבוללים, לא מתבוללים, לא משנה. ואמרנו, צריך כן מצוות, כי מצוות זה הגיוני. טוב, מה נעשה? קמו גדולי ישראל והסבירו כל המצוות מההתחלה עד הסוף, איך זה הגיוני. הגיוני, שכלי. אחר כך נפל המודרניזם. כי זה שכלי, אבל הוא יש לו שכל כזה, והוא יש לו שכל כזה. וזה, וגם השכל לא הוכיח את עצמו. מלחמות, רישויות, ואנשי השכל
הם גם הרבה פעמים בלתי מוסריים. נפל המודרניס. פוסט מודרניס. לא השכל יקבע, אלא האם זה מוסרי או לא. ואיך תקבע אם זה מוסרי או לא? עזוב אותי, מוסרי. קמו גדולי ישראל והסבירו מההתחלה עד הסוף איך התורה זה מוסרי. כגון הספר של הרב קוק לנבוכי הדור, מסביר שכל המחד זה מוסרי. נפל המוסרי. מי מחליט מה מוסרי? אני חושב שמוסרי זה להתחתן. אני חושב שמוסרי זה לא להתחתן. לא טוב לי. ומישהו נעצר ילדים. אני חושב שזה מוסרי. עכשיו, מה ששולט, אם אמרנו, שכלי, מוסרי, היום, מה שיש ברחוב, הדתי, או חצי דתי, או זה, האם זה נעים? מתחבר. מה? מתחברים. האם זה נעים? מה זה מוסרי או מוסרי? מי מחליט? קוראים לזה רלטיביזם מוסרי. כל אחד מחליט מה מוסרי ומה לא. העיקר שיהיה נעים. כן. הרב קוק עונה שבדור שכמו שאנשים רוצים לעשות הדורות בגלל שתעבוד, והוא אמר שזה לא עניין, זה עניין ההבנה. אז היום זה חזר למצע הזה שזה בגלל נעים זה תעבוד. לא הבנתי כלום. אתה שואל, מה הרב קוק מסביר? האם הוא מסביר מוסרי, שכלי, מוסרי, הנעתי, או שהשם סיבה? מה הוא מסביר? הרב קוק אין לו בעיה. הוא מסביר הכל. וכל אחד ייקח מה שהוא רוצה. איך קוראים לזה? סורק. זה חייבים להנות. מתחבר, מתרגש, מתאים לי. העיקר שיהיה טוב לי. כמובן זה הורס את המוסריות. כי זה טוב לי, מה אכפת לי אם זה לא טוב לך? אז הניסויים נופלים. כי אני מתחתן בשבילי, לא בשבילך. איך אומרים? הפוסט-מודרניזם הוא הולך על פי שתי הדיברות הראשונות. אנוכי ולא יהיה לך. עכשיו, הכל נכון. זה נכון שהמצוות הן שכליות. זה נכון. זאת אומרת, כל הפירושים השכליים, שכבר במורה נבוכים יש הרבה, כי היו לו אנשים שכליים, תלמידי אריסטו. זה אמת. המצוות הן שכליות, אבל הן לא רק שכליות. והמצוות הן מוסריות. זה נכון. אבל הן לא רק מוסריות. המוסריות לא יכולה לקלוט כל המצוות. מה, זה מוסרי לאכול תרנגול, וזה לא מוסרי לאכול, לא יודע מה, נשר. אין לזה. וזה נכון שהמצוות הן נעימות. אבל זה לא הכל. יש מצוות לפעמים
לא נעימות. ובכל זאת, צריך לקיים אותם. אנשים מסתמכים על ספר מסילת ישרים. לומר שהתורה, העולם נברא כדי להתענג. אבל בכל זאת, הראוי לאדם משכיל לקרוא עוד מילה אחת. על השם. ואם הוא עוד יותר משכיל, עוד שורה אחת. בעולם הבא. פרק י"א רחוק, זה באמצע הספר. כן, בעולם הבא. אחר כך, אם הוא עוד יותר משכיל, עוד שורה. וזה על ידי קיום כל המצוות. אבל עד כדי כך, מה אתה רוצה? הוא קורא מה שנעים לו. אז הוא קורא רק עד המילה, להתענג, לקרוא עוד ארבע שורות, זה מעייף. הוא כבר לא מתענג. פרק י"א זה רחוק. טוב, כן. אז המהר"ל, אז אנחנו מסכימים שזה גם מענג, זה גם מוסרי, זה גם שכלי. אבל מעל הכל, השם ציווה. זה מה שהמהר"ל אומר פה. לא רק המהר"ל, כל גדולי עולם. בתקופת המהר"ל התחילו לזרום חזק מאוד במערב כל הזרמים האלה. והיהודים כנראה הושפעו מאוד. לכן הוא היה צריך להדגיש ולהדגיש ולהדגיש. מה, והבעל שם טוב יותר מאוחר לא ידע. ודאי ידע. אז הוא בנה אסטרטגיה אחרת. ודאי, כל זה נכון, אבל זה גם, זה לא העיקר. העיקר שזה ציווי אלוקי. נקודה. אם לא, הכל נופל. אם זה סרטי, אז זה לא סרטי. אז אני לא עושה. מוסרי, זה לא נראה לי מוסרי. איך אומרים ימינו? דרך ארץ קדמה לתורה. זה לא מנומס. ואם זה הנאה בכלל, אתה תצטרך לסדר לי שכל המצוות תהיה נענה. תפילה, תנגן, אבל שבת אסור, הבעיה. אז לפחות לשיר. אבל בראש חודש ודאי לנגן, וכן הלאה. ואתה רוצה שיבוא לשיעור, צריך שיעור פיקנטי. מתי עושים קידוש לבנה על הירח? זה מעניין. לא כל כך שימושי, אבל מעניין. האם אנשים מכוכבים אחרים חייבים בשבע מצוות בני נוח? אבל הם לא בני נוח, אבל זה... וזה נושאים משונים, כי חייב להיות פיקנטי, מעניין. ארבע אבות נזיקים, השור והבור, וכבר הפלת אותי לתוך הבור. זה חייב להיות כזה מעניין, מעניין, מקרה אינטלקטואלי. אני לא, אני לא אבל שיר. כי ככה זה הפוסט-מודרני של היום. אני רוצה ליהנות. אני פה רק פעם אחת. אני לא נגד התורה. וגם החילוני הוא לא נגד. אם אני נהנה, למה לא? אין בעיה. תראה, אני יותר נהנה בית מדרש עם בנות. בית מדרש עם בנות. אתה לא יבוא. אז יש הרבה מכינות מעורבות. ואני רוצה בית מדרש, לא עם בנות, עם אשתי. עם אשתך. אז יש בית מדרש כזה. כל אחד עם אשתו. לומד חברותה עם אשתו. ככה נעים לי. וכן הלאה. עוד מעט יהיה בית כנסת עם אשתו יושב.
לא, במקום לשבת עם אחד הבוזקה, אני עם אשתי. אז יותר נעים, נכון? אני עם אשתי. נכון. כי אם זה קנה המידה, להנות. לכן, הרמב״ם אומר שכלי. הוא צודק. לא שהרמב״ם חושב רק שכלי. גם הרמב״ם יודע שזה גזרה אלוקית, הוא אומר את זה. אבל קו ההסברה שלו שזה שכלי. והרמב״ן אומר, זה לחנך אותנו למידות טובות. גם הרמב״ן יודע שזה גזרה אלוקית. כותב את זה לפעמים. אבל קו ההסברה שלו, שזה לחנך למידות טובות. כי זה מדבר על אנשים. חנך מידות טובות. והמהר"ל אומר, אומר, זה יכול להיות שזה נכון מה שאתם אומרים, אבל זה לא נקודת המוצא. טוב, וכן באותו בית בנו, שגם כן נתן הרמב"ן אתם כדי לקבוע בנו מידת הרחמנות. לא בגלל שאנחנו מרחמים על אותו ועל בנו. כי אם אתה מרחם, אל תאכל בכלל. זה רחמנות להרוג אחד בבוקר, אחד בלילה. אל תאכל בכלל. אתה אוהב את הגים? כן. אז תזרוק אותם חזרה לים. אז, אבל זה כדי לחנך אותנו לרחמנות. אז כדי לחנך אותנו לרחמנות, אז אולי לא נאכל בכלל. לא, זה קשה מדי. חינוך זה כפי היכולת. של המתחנך, אי אפשר יותר מדי להכביד בחינוך. אם זה אסור, זה אסור, אבל אם זה כדי להתחנך, וזה זה, הברגה. אם כן, קשיה על הרמב"ן. דלמה אסר לנו בשור ושא, והתיר לנו בחיה, לשחוט אותו ואת בנו. זה רק נאמר בבהמה. שור ושא ועז. אבל עשר הבהמות הכשרות, הקוד, אישון, טאו, זמר, אין דינו טוב את בנו. למה לא? ואגב שם יש דין כיסוי דם, ופה אין. אבל אם זה רחמי, לחנך לרחמי, מה זה משנה? אם זה שור או זה טאו, שזה סוג של שור, מה זה משנה? רק שזה בעל החיים מעולף וזה לא מעולף. וכן ציווה אותנו שנתעזר לשחוט אותו ואת בנו ביום אחד. ואם שחט אחד בסוף היום, לפני השקיעה, ואחד בתחילת הלילה, אחרי צאת הכוכבים מותר. עד רבה, אם זה כדי לחנך, אז זה צריך להקפיד, זה 20 דקות, חצי שעה. אבל אם זה ביום, וזה לפני השקיעה, אז לא. מה? ויש בזה אכזריות יותר, מאחד בשחר שחרית, והשני במנחה, שאסור. מציבה אותנו. לפי הרמב"ן, שוני התאכזר עם אמן יושבת על הפרוכים או על הביצים, והתיר עם אמא עופפת על הקן. מה? זאת אומרת, אם היא יושבת אסור, אם היא מעופפת מותר. אך זה מה שעושים. עושים, או, אז היא מעופפת, אני יכולה לקחת. למה זה פחות אכזרי? ועוד, באותו ואת בנו, אם אתם שוני התאכזר, למה היתר לנו בן פקוע? בן פקוע ששוחטים בהמה ומוצאים בפנים את העובר חי. הוא קרוב ללידה. מותר לשחוט את האם ואותו ביום אחד. למה? הרי האם
מה זה משנה לו אם הוא נולד עכשיו, לא עכשיו, מסכן העובר שנולד. מאיפה לומדים את זה? לא תשחטו ביום אחד, ובין בקועה לא חייבים לשחוט. אפשר להרוג בכל דרך אפשרית, כמו דגים, מה? מה כבראש? אז לכן אין שחיטה אצל בן פקוע. אז אם זה עניין של רחמים עליהם, אני מבין. אתה שוחט את האם, אחר כך יש העובר. אז היא לא רואה כששוחטים את העובר. והעובר לא יודע מה החיים שלו מן האם. אבל אם זה כדי לחנך, לחנך שלא תעשה שני מעשים של שחיטה אחד אחרי השני, אז מה זה משנה? אנחנו מודים שאם אתה שוחט, זה עלול לשחוק את מידת הרחמים. אנחנו יודעים. הרב קוק כותב איגרת אחת, שאצל האשכנזים יש שוב, שוחט בודק. ואצל הספרדים יש שוחט לחוד, בודק לחוד. בודק זה תלמיד חכם. שוחט זה יהודי, ירא שמיים, טכנאי שחיטה. הוא אומר, זה לא מתאים, תלמיד חכם, לשחוט כל היום. זה פוגע בעדינות. בודק כן, זה הלכות. הספרדים צודקים, שוחט לחוד, בודק. אבל באגרות, הוא אומר לרב סעודה, אתה חייב ללמוד ללחוץ שחיטה. זאת אומרת, אל תעשה לי צמחונות. תלמד ללחוץ שחיטה. למדת ללחוץ שחיטה? למדת. נו, נו. אחר כך הוא כותב, עכשיו תשחט. לא כל היום, פעם אחת. שלא תעשה לי צמחונות. תשחט פעם אחת. הוא לוחץ עליו שישחט. הוא כותב באגרות, למה אתה לא אוכל בשר? מתוך עיקרון. לא מדבר בריאות או כשרות. לא. מקווה שהתחתנת, עכשיו תאכל בשר. אחר כך יש באגרות, למה אתם לא אוכלים בשר? או שיהיו כלכלותה או שיהיו לראש, לא יודע. אז אתה רואה ש... זה לא אכזרי. אם כל היום, כל היום הוא שוחט, זה הורס את, את הרגישות. אבל אם זה מדי פעם, פעם עבדתי בקיבוץ יבנה, במדגרות. שמים את הביצים במגירות, לא יודע, 50 ביצים ואת כל מגירה, המון מגירות, יש חום, ויוצאים מפרוחים. אחר כך צריך לפתוח ולמיין. יש ביצה לא נפתחה, דפח. יש ביצה, האפרוח הוא חצי בחוץ, חצי בפנים, נפח. יש אפרוח, הוא עקום איברים, נפח. עבדתי שם, אני התברכתי. הם עובדים שם כל היום, הם לא רגישים כבר. הם זורק לפח, ואתה שומע בפח. היה אחד, היה לו קצת לב כנראה. כשהיה אפרוח חי, היה הורג אותו. היו שמים את הארגזים, האפרוחים הטובים בארגזים. היה פינת ברזל, היה עושה כדי להרוג אותו. אם היו זורקים אותם בתוך האש, ואנחנו היינו באים ומוציאים מהאש. מה? אם היו זורקים אותם בתוך האש, היה חבית אש, וזו קודם כל, אין אותו מתוך האש. וכשהיינו ילדים, כן. בכפר. ולמה היינו ילדים, היינו לוקחים את האפרוחים האלה, ולא יכולים לראות את זה. היינו לומדים בתוך האש. בתוך האש, כן. זה תוך האש מסיבות בריאות, שמחלות וזה. עבדתי שם. תחליף אותי עבודה, אני לא יכול. אבל מי שמה אתה מציע?
מה אפשר לעשות איתה? נכון, נכון, אין טענות. ומי שהורג אותם בפינה, בעצם זה פחות הרסרי. אבל אני לא יכולתי לעשות את זה. הקיצור, אם זה לחנך, אז לרחמים, אז בן פקוע, הוא לא ראוי לרחמים. מסכן בן פקוע. הוא לא זכה להכיר את אמו, זה הרחמים. וכי אכזריות מותר בו יותר בן פקוע. וכן, חלב, בן פקוע מותר, ושאר חלב אסור. אסור לכל חלב. אבל חלב בן פקוע מותר. למה אסור להיות לאכול חלב? הרמב"ן אומר, המאכלות האסורות זה מקלקל את הנפש. זה פסוק בעצם. לא תשקצו את נפשותיכם בבהמה ובעוף ובכל אשר תרמוז באדמה וכל אשר הבדלתי לכם לטמא. חלב זה מטמא את הנפש. זה מקלקל את החינוך של האדם. הרב קוק מסביר למה, זה זלילה, זלילה. אני חייב לאכול בשר, מה אני אוכל? אבל אל תזלול חלב, הגזמת. אז למה חלב בן פקוע מותר? מבחינה חינוכית, זה אותה פעולה. הלמדת כי הטעמים האלו שאמר הרמב"ן ולפני כן הרמב״ם, שם סברת הלב. זה סברה שהוא המציא. מותר לומר סברות הלב, אבל יש על זה קושיות. כאילו מצוות התורה האלוקיות כספר המידות בלבד. ספר ללמד מידות טובות. אנחנו לא נגד מידות טובות. אנחנו מסכימים שהתורה מלמדת מידות טובות. אבל לא לבד, זה יותר מזה. אין בו ממש. הטעמים האלה אין בהם ממש. בהמשך הוא מביא את דברי הרמב״ם, שבין השאר אומר שהמאכלות האסורות לא בריאות. זה יכול להיות. אומר המהר"ל, זה פרק ח', אז התורה זה ספר רפואות? זה לא ספר רפואות. אנחנו בעד ספר רפואות, אבל התורה זה לא ספר בריאות. זה גם לא ספר לחנך מידות טובות. זה ודאי אנחנו בעד מידות טובות. אבל התורה היא מעל המידות הטובות. מידות טובות זה דרך ארץ. דרך ארץ, קדמה לתורה. דרך ארץ, אברהם, יצחק, יעקב, מידות טובות, מידות טובות, שרי בריאה, רבליה. על יסוד זה, התורה, שמעל המידות הטובות. גם גוי חייב במידות טובות. אתה לא יכול לומר אז תורה. בא לחנך. לבד. זה רווח נוסף, צדדי, אבל זה לא יכול להיות העיקר. ומה שאמר הרמב"ן, שאין מידות השם יתברך רחמים, כתוב בגמרא. האומר כאן סיפור יגיעו רחמיך משתקים אותו, כי עושה מידותיו של קדוש ברוך הוא רחמים ואינם אלא גזרות. זה לא רחמים. זה קושי על הרמב"ן שאומר שזה לחנך לרחמים, ובגמרא כתוב שהמידות הן לא רחמים. בסדר, בסדר, הרמב"ן למד את הגמרא, אז מה הוא אומר? פירש הרמב"ן
כי אין מונע מאיתנו לקירת בעלי חיים לצורכנו. הקדוש ברוך הוא לא מרחם על בעלי חיים. כי אם היה מרחם על בעלי חיים, היה אוסר לנו לאכול. הוא לא מרחם על בעלי חיים. למה הוא לא אומר את התירוץ שאמר על הרמב״ם? מה? למה הוא לא אומר את התירוץ שאמר על הרמב״ם שפוסק הלכה כדי השנייה שלא הייתי קינה מעשה בראשית? כי זה שיטת הרמב״ם. כלומר, זה, יש שתי שיטות, חותך. הרמב״ם לא. הוא הולך לפי כל השיטות. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא ציוונו לרחם על בעלי חיים. אסור להתאכזר. זה עצר בעלי חיים לא ראית. מה זה להתאכזר? להתאכזר סתם. כגון מלחמת שברים. אסור. יש גם עושים מלחמות תרנגולים, יש כל מיני. או סתם להתעלל בבעל חיים. מושך את הזנב של החתול, זה אסור. אבל אני לא חייב לרחם עליו. אומר הרמב״ם. זה הכוונה, אין מידותיו שקדוש ברוך הוא רחמים. אז אם הקדוש ברוך הוא אמן מצווה לרחם על בעלי חיים, אז למה צריך אותו ואת בנו וכשיר לך כן? כדי לחנך אותנו לרחמים. אני לא מתוך רחמים. מתוך רחמים זה שיטת הרמב״ם. לא שיטת הרמב״ם. באמת למה הוא לא מרחם על בעלי חיים? כי זה לא בן אדם. ולכן, גם להלכה, מותר לך לרכב על סוס. לא נעים לסוס, לא שואלים אותו. מותר לך לחרוש עם שור. מותר לך לאלף כלב ועובד קשה ויחידת עוקץ. גם מותר לך לשחוט בעלי חיים ולאכול אותם. ודגים בלי לשחוט, להרוג אותם. אתה לא... יכול להיות שיש בעלי חיים שבכלל לא חשים כאב. דגים חשים כאב או לא, אני לא זוכר. חזיר הוא לא חש כאב. למה? לא יודע, אבל ככה זה. לכן חזיר בר. אתה יורה עליו, יורה עליו, יורה עליו. זה לא עושה לו כלום. הוא ממשיך להתפרע. לכן המלחמה. יש בארץ הרבה חזירי בר. זה מאוד קשה לחסל אותם. לפצוע אותו זה לא... הוא לא חשקל. צריך להרוג אותו. או להרעיל אותו, אבל גם הורים עושים צייד עם רובים והורים אותם. אחרי אתם מזיקים מאוד ליבולים, לאנשים, לרכבים. הרכב נוסע, פתאום מגיע חזרה, תאונה. בעלי חיים אחרים יש כאב, אבל הכל בנים, הקדוש ברוך הוא. לא ציווה, אומר הרמב"ן, רחמים. הוא הוכחה, מה ההוכחה שלו? שמותר לשחוט. אומנם שחיטה, ידוע, זה הדין. ארצות שרצו לאסור שחיטה, יש ארצות אוסרים שחיטה, כי זה אכזרי. זה לא נכון. זה שקרים, זה אנטישמי. זה סכין דק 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 דק. הרבה פעמים אדם חותר את עצמו, אני יודע, זה סכין דק, הוא אפילו לא שם לב. אנשים שמתגלרים בלי ראי, חותר את עצמו, הוא לא שם לב. זה שקרים. זה לא אכזרי. ולמה אתה מציע? צריך להרוג אותו עם כדור במצח, ברקן. אבל כך אומר הרמב"ן, כי אין מונע, הוכחה, מאיתנו ניקח בעלי חיים לצורכנו. דבר זה אין סובל הגמרא כלל. הפירוש הזה של הרמב"ן לא נכנס בגמרא. ואיך אתה מסביר?
עושה מידותיו שגם זכו רחמים. כוונה, הוא מסביר הרמב"ן, אתה טוען שהקדוש ברוך הוא מרחם, אבל ברחמים הוא לא מרחם. אבל תראה את ההמשך, שעושה מידותיו השם, מידות השם מדבר הרחמים, ואינם אלא גזרות. ולפי הפירוש שלך, ועל אלה ממה, שעשה השם לרחם על בהמה, זה שמתפלל על כאן סיפור, במקום שאינו מרחם. אז במקום לומר שעושה מידותיו הקדוש ברוך הוא רחמים ואינם גזרות, עושה מידותיו שקדוש ברוך הוא רחמים ואינו מרחם. זה לא הנימוק שאמרו, אלא זה שיטת המהר"ל, גזרות, גזרות, החלטה אלוקית, נקודה. אמנם מה שאמרו שעושה מידותיו מידות השם דבר רחמים ואינם אלא גזרות, לא קשה אף לפירושו. כלומר, אם הוא יכול, אם הוא רוצה, אפשר לתרץ. קודם הוא יקשה, לא סובל, אפשר לתרץ. מה התירוץ? נראה בהמשך, אפשר לתרץ. וגם לרמב"ם ז"ל שיקשה מדבר זה. מה אמר הרמב"ם? שזה, המאמר הזה, עושה מידותיו שגזרו רחמים ואינם אלא גזרות, זה לשיטה שאין טעמים למצוות, גזרות. נכון, הרמב"ם אומר, זה דעה אחת, אני הולך על פי דעה אחרת. ונדחק לומר, כי המשנה אינה הלכה. המשנה פוסקת שאין טעמים מצוות, ואני פוסק שכן. כמו שתראה בדבריו שדחה משנה ארוכה. זו משנה מפורשת שאין חולקים עליה, ואין, ואפילו זה, הוא מזכיר את זה קודם, ואפילו זה פעמיים בש"ס, והוא מחליט שזה דעת יחיד. קשי על הרמב״ם מהגמרא, אבל לא קשי. אני אתרץ לך גם את הרמב״ן וגם את הרמב״ם. כן? כי צריך להיות למדני, אמיתי. כי יש לפרש לרמב"ן ולרמב"ם, כי מה שאמרו חכמים, שאין מצוות השם, מצוות השם דברים אלא גזרות, כלומר מה שציווה השם יתברך עלינו המצוות, לא שהשם יתברך מרחם על גן ציפור, וציווה שבשביל כך שישלח האם. וכן, זה לא שהשם מרחם על הציבור. זה מובן של מאמר חז"ל. השם לא מרחם על הציבור, אלא השם ציווה אותנו מרחם על הציבור. זה משהו אחר. וכן, אפילו באדם כאשר ציווה שיתברך על הצדקה, לא שיהיה מרחם השם יתברך על העני וציווה לפרנסו. כי הוא מרחם על העני. שלא יעשה אני, שייתן לו בעצמו, אלא הוא רוצה, יש לו סיבה, הוא רוצה שיהיה אני. זה אינו, שאם היה השם ברך מרחם, אפשר לא שירחם בעצמו, ואין צריך לסוות את האדם. רק המצווה גזר בגזרתו על האדם. כלומר, מסביר המהר"ל, כדי לתרץ את הרמב"ם ואת הרמב"ן, מה שכתוב, שאסור לרחם המהר"ל כאן סיפור, כי אתה עושה מידותיו שגזרו רחמים ואינם אלא גזרות. אתה אומר שהשם מרחם על בעלי חיים, אתה טועה, כי זה מה שהוא אומר, כשם שרחמת על הציפור, רחם עליהם. לא. אלא זה גזרות שהשם גזר עלינו לפי הרמב״ם לרחם על הציפור, ולפי הרמב״ן להתחנך לרחמים דרך הציפור. אבל הוא בעצמו אינו מרחם, רק הוא ציווה עלינו. מה יש הבדל? הוא ציווה עלינו לאכול מצה, והוא לא הוא אוכל מצה. לא, ציווה עלינו. ציווה עלינו לגור בארץ ישראל.
הוא גר בארץ ישראל, לא, הוא גר מעל כל העולמים. הוא מעל כל העולמים. ולא סיבה לי. בואי נתן, מי תעשה שיעורי בית? המורה תעשה בעצמך שיעורי בית, בואי נתן. איך אתה מצווה עלינו דברים שבעצמך אתה לא עושה? בוא, תבוא למשרד שלי בחמש, נדבר. אז הקדוש ברוך הוא לא מרחם. אלא זה גזירה, אלא הוא גזר עלינו לפי הרמב״ם שאנחנו נרחם, וגזר עלינו לפי הרמב״ם שנתחנך לרחמים. הקדוש ברוך הוא צריך להתחנך לרחמים. אבל למה שהקדוש ברוך הוא ירחם? כי רחמנות זה דבר אנושי. הקדוש ברוך הוא מעל הרחמים. כי אם אתה טוען שהקדוש ברוך הוא רחם ועל הרחמים, אתה מסתבך קשות. אז אין יותר עם ישראל. כי אחרי כל מה שעשינו, אין סיבה לרחם עלינו. פה זה מתאפר. אלא הקדוש ברוך אמרנו משה רחם, הרבינו, ורחמתי את אשר רחם, אף על פי שנוהגו, וחנותי את אשר רחון, אף על פי שלא כדאי. זה גזירה אלוקית. זה לא שהשם הרחם עלינו, כי מה? כי יש לנו זקן, וזה כי. לא, הוא גזר. זה לא רחמים, כי רחמים זה תלוי בהרבה מאוד גורמים. ואנחנו כל כך חטאנו, לא מגיע שירחם עלינו. אליי הוא גזר, הוא החליט. נצח ישראל מסיבות שלו, לא מסיבות שלנו. אז הם לבנות על מידת הרחמים, מה שקדוש ברוך הוא עושה, זה מסוכן. אז הוא ירחם על על בני החיים, ואולי לא ירחם על האדם. שרעב, קוראים לזה אפקט במבי. סיפור. על במבי, איזה אופר. וולט דיסני עשה מזה סיפור. האופר הזה הוא נחמד. הוא סימפטי. הוא אהוב. ובני אדם הם רעים. הרגו את אבא שלו. וצדים אותו. רעים. והאופר הוא חמוד. למה האופר הוא חמוד? כי יש לו פנים חמודות. זה נקרא אפקט במבי. יש לך פנים חמודות, מרחמים עליך. אין לך פנים חמודות, לא מרחמים עליך. וולט דיסני עשה את זה גם עם העכבר. אנשים שונאים עכברים. הוא עשה מיקי מאוס. עכבר סימפטי. וכולם אוהבים בעכבר הזה. קוראים לזה לפעמים אפקט ההילה. איך מראה החיצוני של אדם משפיע ביחס אליו? אחד באמריקה יש לו אתר שידוכים גדול עם תמונה, בחור, בחורה, תמונות. אז הוא ביקש, יש לו הרבה מאגר תמונות, אז הוא כתב סיפור. שתי תמונות, בחור סימפטי, בחור לא סימפטי. ושאל את הצופים, איזה יותר אינטליגנטי מוכשר הסימפטי? זה לא קשור. אחר כך הוא כתב סיפור. הוא לקח וזה, בית משפט, שופט, כן, לא, וזה. זה צודק או לא. אם הוא סימפטי, נטו ללמד עליו זכות. אם הוא לא סימפטי, לא עליו זכות. אותה דבר הבחורה, נראית סימפטית, יפה, אז היא בחורה, מוכשרת, טובה, חכמה, אם לא, לא. עשו ניסויים ברחוב, בחורה הולכת
ברחוב. הוא היה לבוש רגיל. סליחה, אדוני, אתה יכול להשאיר לי רגע את הפלאפון שלך, כי שלי נגמר הבטריה ואני צריך אותו. לא, אני ממהר, לא, אין לי, לא, הוא מקולקל, גם לי נגמרה הבטריה וזה. אותה בחורה, לבושה יפה, פנים יפות, כזה. סליחה, אדוני, אפשר לשאול לך, בבקשה. לא, אתה לא ממהר? לא, בבקשה. זה אותה בחורה. רק פה היא נראית יפה, פה היא לא נראית יפה. וכמובן מישהו עקב וצילם לזה. זה נקרא אפקט ההילה. איך דנים אדם על פי המראה החיצוני? איי, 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 איי. אז זה דמר, אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. למה הזכרתי את זה? אפקט במבי. זה בעל חיים סימפטי. חתול זה בעל חיים סימפטי. הוא ההורג הכי גדול על פני כדור הארץ, אחרי הנחשים. אבל הוא סימפטי. אז סולחים לו. הורג ציפורים, הורג ארנבים, הורג, הורג. בעל חיים טורף, איך אומרים? במסות, בטונות, בטונות. בארצות הברית כל שנה הוא הורג 2.5 מיליארד בעלי חיים. גם חתול בית, כי הוא יוצא לטיולים, חוזר חמוד, הרג כמה חבר'ה. זה אפקט במבי, וגם אצל בני אדם, בני אדם. נראה סימפטי. לא, לא, לא שווה. מה קוראים לזה ביידיש? אוילם, גוילם. גם מי שלא יודע יידיש יביד מה זה, אוילם, גוילם. גולם, גולם, גולם. אז הקדוש ברוך הוא, הרמב״ם מתרץ. לרמב״ם ולרמב״ם. הקדוש ברוך הוא גזר. שנהיה רחמנים. גזר שנתחנך לרחמנים. למה הוא גזר? הוא גזר. אפשר ככה לתרץ. אבל לא שהוא מרחם. הוא גזר שניתן צדקה. לא בגלל שהוא מרחם על העני. כי אם הוא מרחם על העני, שהוא בעצמו ייתן לעני. אלא הוא רוצה שאנחנו ניתן לעני. למה הוא רוצה שניתן לעני? כי אם אתה לא נותן לעני, אתה לא בן אדם. בסדר? הוא רוצה שבני אדם יהיו בני אדם. אז הוא מסדר בעולם עניים וחולים ומסכנים. כי אם כל הזמן אתה אגואיסט, כמו שאמרנו, שתי הדיברות, אנוכי ולא יהיה לך, אז אתה לא בן אדם. ומעתה נוכל לומר שהשם יתברך גזר בגזרתו שלא יתאכזר האדם. רק האדם ירחם. זהו, זה אני מסכים, אומר המהר"ל. כי לא היה כוונת חז"ל רק שלא יעשה מידות השם ורחמים. לומר כי המצווה על המצווה על האדם בשביל שהיה הוא יתברך מרחם על כאן ציפור. לא נכון. או שמרחם על העני. ובכל מקום, זה לא נכון. אבל מה שכן יכול להיות נכון, הוא, ויכול להיות, שגזר בגזרתו על האדם, שלא יתאכזר האדם. ולא קשה כלל. אז מה שאתה מרחם, למה? כי השם גזר שתרחם. נקודה. לכן אתה מרחם. ולא בגלל שהשם מרחם. או כי רוצה לחנך אותך לרחמים. אז זה לא פירוש הרמב״ם, שזה כדי לומר שאין תמי מצוות. לא. אלא הקדוש ברוך הוא, הכל זה גזרות, זה מידת הדין. זה לא אותו דבר. רחמים,
אני מרחם עליך. יש לך מזל שמרחם עליך. אבל מידת הדין זה לא. אתה חייב. באוטובוס הוא אומר, אדוני, אתה לשים את הכרטיס לשלם. טוב, אני מרחם עליך, אני אשים כרטיס. לא קשור, אתה מרחם עליי, לא, אתה חייב על פי חוק, אם לא תשלם קנס. זה דין. דין זה מוחלט. חכמים, זה לא דין. טוב, אני בא לקראתך, צילת ישרים, סוף פרק, קדוש ברוך הוא מלא רחמים. אבל זה לא סותר מידת הדין. מידת הדין, מי שעושה עבירה יענש. אבל מידת הרחמים עושה, שאם עושה תשובה הוא לא מעניש. אין בעיה, כי התשובה מתקנת, אז זה מידת הדין. זה גם רחמים גם דין. והרחמים, שיקבל עונש יותר נמוך. בסדר, העיקר יקבל עונש. ושהעונש יהיה, הקדוש ברוך הוא ימתין, אולי יעשה תשובה. מה זה בסדר? גם זה דין. אי אפשר להרוס את הדין. בספר אורות, הנצרות, בנתה הכל. על מידת החסד, האל כי ביטל כל המצוות, וכל אחד, כל נוצרי, יש לו חלק עם הבא, בגלל שהוא מאמין בנצרות אוטומטית. איפה מידת הדין? גזירות הכוונה, מידת הדין. כל החסדים שאתה חייב, אתה חייב לתת צדקה, זה דין. אבל זה כסף שלי, זה לא כסף שלך. אתה גזבר. מעשר, אני אתן לך, זה לא שלך, זה מיסים שאתה חייב לשלם כי אתה משתמש בקרקע של המלך. אתה רוצה להשתמש בקרקע של המלך, תשלם מיסים. למי ישלם מיסים? לא, הוא המוחס, אני. זה דין. מה? זה לא מקטין את רצון השם, שזה רצון השם שהיא רק רחמים. רצון השם הוא מעל הכל. רצון השם הוא מעל הכל, אבל רצון השם לגבי אדם הוא דיברה תורה כלשון לאדם. והשם רוצה שככה יתנהג האדם. לא שהשם צריך את זה. הוא רוצה. בסדר, הקדוש ברוך הוא רוצה. אתה יכול לומר שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך מידות טובות. אבל כשהשם רוצה, קוראים לזה אצל, נזכרנו, סוקרטס, אפלטון. הדילמה של אתיפורון. אומר סוקרטס לתלמידו אתיפורון, האם האדם הזה הוא חסיד? החסיד הזה, השם אוהב אותו כי הוא מתנהג מוסרית? או הוא מתנהג מוסרית כי הוא עושה מה שהשם אוהב? האם בגלל שהשם אוהב זה מוסרי, או האם בגלל שזה מוסרי השם אוהב? אם אתה אומר שהשם אוהב אותו כי זה מוסרי, אתה מכופף את האל לאמות מידה של מוסר. ואם אתה אומר שזה מוסרי כי האל רוצה, אז כל דבר שרירותי של האל יכול להיות מוסרי. וזה לא נכון, וזה לא נכון. זה הדילמה של איטיפורון שכותבים עליה פילוסופים כבר 2000 שנה. אנחנו אומרים, זה מוסרי כי השם רוצה, כי אומר איטיפורון. סוקרטס, אם האל היה רוצה שנהרוג, יהיה מוסרי להרוג? תשובה, כן, תפתח חומש, פרשת ויצא. תראה כמה פעמים כתוב במות יומת. אתה עושה פוליאמוריה. מות יומת. מות יומת. אחרי, גם הנערה, בגלל שהיא לא צעקה, גם היא חייבת מיטה. הייתה צריכה לצעוק. זה בשדה, אין מה לצעוק. בסדר, הבנו. אז המוסרי הוא מוסרי כי השם גזר שזה מוסרי, והוא יכול לגזור אחרת. ועובדה, לאיש זה מוסרי, לאישה זה לא מוסרי, ליהודי זה מוסרי,
לגוי זה לא מוסרי. לילד זה מוסרי, מבוגר זה לא מוסרי. ויוכל להיות כוכבים אחרים, כללי מוסר אחרים. ויכול להיות בעולמות אחרים, כללי מוסר אחרים. יכול להיות. של המצוות נוח, שישה מצוות נוח. וכן זה הכוון הגזרות, אלא השם גזר. לפיכך אין אנו נוטים מפירוש הרב זל, הרמב"ן, מפני שקשה עליו המשנה ועל כאן סיבוי ורחמיה ושתקים אותו. זה לא תקש הכלל. מה שאנחנו מקשים על הרמב"ן זה שתי קושות, מצד הסברה ומצד הגמרא. מצד הגמרא תירצנו את הקושיה, אבל מצד הסברה לא תירצנו. רק כי פירושו אינו עולה, כמו שהתבאר למעלה. עושה מידותיו רחמים ואינם אלא גזרות, זה הנימוק שזה גזרות. וכך מה שפירש הרב זל, רמב"ן, שפירש שטעם המצווה לקבוע בנו הטוב שלא נתאכזר וכל המצווה מלקבוע בנו מידות טובות, זהו עניין המצוות, גם כן אינו עולה. כי למה רק שור ועשה? למה סוף היום התחלת היום? מדוע רק אם הוא מעופף? ולמה לא בן פקוע? ומה עם חלב בן פקוע? אז אם זה עניין של רחמים, מה אלה לא? רחמים. ולכן הוא דחה את דברי הרמב״ם, דברי הרמב״ן, ועכשיו הוא יגיע לשיטה שלו. המצוות הם חובה, הם עול על האדם. למשל, אבל לא בגלל זה, זה לא נעים, יכול להיות נעים. חידה, יש ברכה שאדם אומר, המצווה הזאת היא עול, אבל אני אוהב אותה. זה חידה לכהנים. אשר קידשה מצווה ויצווה אדם ישראל באהבה, ורק אומרים, אשר גזרת. גם השבת. מה אתה אומר? ככל אשר שתביתנו. כן, זה גזרה, זה עול, אבל זה עול עבור. שמעתי שיר יהודי, דתי, אמריקאי. I am doing the strangest things in the world. אני עושה את הדברים הכי מוזרים בעולם. כשקר, אני נכנס לאיזה בקתה קטנה שקר שם, קר שם. Cause I'm a Jew, because I'm a cause. Cause I'm a Jew, cause I'm a Jew. ויש חג אחד, אני לוקח תרנגול מעל הראש. Strange, because I'm a Jew. וחג אחר אני לוקח ריקי דק, לועס, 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 עד שכואבות לי על הרעיין. Strange, strange things, because I'm a Jew. ובסוף הוא אומר, but I loved it, אני אוהב את זה. זאת אומרת, זה גזירות, זה strange, but I love it, אני אוהב את זה. זהו, כל מה שדיברנו שעה, שיר אחד אמריקאי, נסק. טוב, עד כאן. מה זה טוב השם לכל הרחמה ותובעסה? לא. זה ברור שהשם מרחם, אבל הוא מרחם כי הוא גזר לרחם. זה מה שאומר מסילת ישרים, שהרחמים לא סותרים את הגזרות. או פירוש שני, לפי הרמב״ם, הוא יגיד, השם גזר עלינו שנרחם. או לפי הרמב"ן, גזר עלינו שנתחנך לרחמים. זה פירוש רחמיו כל מעשיו. לא מצידו, מצידנו.
טוב. יש כותבים בהזמנה לבר מצווה, נועם עול מצווה.